עברי, נתחיל איתך. תוריד את המריח. אני אוריד, אני אשים, חם לי, קר לי. אני לחוץ, אני מודה שאני לחוץ. חשבתי על זה הרבה בלילה. אתה קיבלת את קטגוריית ה... אני לא עומד בזה. בנים, בהצלחה. רצית בנים. אני מאוד שמחה בשבילך. תודה, בר רפאלי, הבאת לי בדיוק את הבשורות שרציתי. אפשר להתחיל לעבוד. טוב, אז בואו נספר לכם מי קיבל את קטגוריית הבוגרים שהייתה של שירי. אני רוצה בנות. מי שקיבל את קטגוריית הבוגרים? פורטיס. אמרתי לך! קיבלת את קטגוריית הבוגרים בהצלחה. מה שנקרא? אקס פקטור גריאטרי. אני חושב שפורטיס מאוד מאוד מתאים לקבוצת הבוגרים. כי יכול להיות שם משהו בחיבור שיכול לעשות טוב למתמודדים. אולי איזה רומן קטן בדרך. אני אנסה להפוך אותם לצעירים. שירי, אני רואה שאת במתח, אז בואי אני אספר לך מה קיבלת. כי זה סתם, כי אני יודעת שקיבלתי את קבוצת הלהקות, ומשה נורא רוצה אותם, וזה חבל. נתנו לי את הלהקות, אמרתי לך. שלי הלהקות. קיבלתי את הקבוצות, אני יודעת כבר. קיבלתי כבר את הלהקות. די, שירי, את לא יודעת מה קיבלתי. אני יודעת, נו, קלטתי אתכם, קיבלתי את הלהקות. שיסרף. את קיבלת את קטגוריית ה... בנות. יש. מה זה אומר? שלי יש את קבוצת הלהקות. איך נדעתי לך מה שאתה רוצה? אני כל כך מאושרת, כי אני לא פה הולכת לזכות.